בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 9 באוגוסט, השעה עכשיו 8 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, יש מבצע עכשיו בבלונקו, הסקייטבורדים שמדמים גלישה הטובים בעולם. יש קישור לאתר החנות עם קוד קופון ל-17% הנחה בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז גלים נמוכים הבוקר של 20 סנטימטרים, אבל ים ממש מסודר ויפה. גלים טובים בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים, קייטנות גלישה וגלשנים עם נפח. טמפרטורת המים 31 מעלות ואין מדוזות. הגלים האלה צפויים להמשיך לאורך כל שעות היום, עם רוחות מערביות עד צפון מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים והערב. מחר, יום רביעי, גלים נמוכים מאוד של 15 סנטימטרים. ובימים חמישי, שישי ושבת, גלים נמוכים באזור ה-20. עדיין לא רואים את הגלים המשמעותיים יותר שכולנו מחכים להם, אבל זה מה שיש בינתיים. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, ושיהיה לכולם יום טוב.